אנחנו ערב טוב בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח הדברים שנאמר הערב יהיו לרפואת סמדר בת רחל לחזרה בתשובה וזיווג הגון למורן חגי ליאור ואסף בני סמדר להצלחת יצחק בן חווה אורן בן נווה לימור בת רחל תקווה בת רחל להצלחת פעילי שופר ניר אלטבה אשר זריאן אליהו שאול הערב גם יהיה לעילוי נשמת מרק סטנצקי בן יוליוש יהודה ונה זיכרונו לברכה עומר צבי אהרונסון בן אורלי זיכרונו לברכה דוד אנדרי זינו בן זזה זיכרונו לברכה מרקה סטנצקי בת מרים זיכרונו לברכה ולעילוי נשמת הורי היקרים וחמי והרב חיים יעקבי בן חממה ולרפואה של הרב עזרא בן סעדיה רפואה שלמה תודה היקבצו ושמעו בני יעקב ושמעו אל ישראל אביכם אמרו במדרש בשעה שהיה יעקב נפטר מן העולם, קרא אל 12 בניו ואמר להם, שמעו אל ישראל שבשמיים שהוא אביכם. שמה יש בלבבכם מחלוקת על הקדוש ברוך הוא? אמרו לו, שמע ישראל אבינו, כשם שאין בלבך מחלוקת על הקדוש ברוך הוא, כך אין בליבנו מחלוקת על הקדוש ברוך הוא. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אף הוא פרש בשפתיו ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז כתוב כאן במדרש, טרם פטירתו של יעקב, הבינו אלו חשש. שמה חלילה, אין ליבם של הבנים שבטיה שלם עם הקדוש ברוך הוא והם הרגיעו אותו ואמרו לו שמע ישראל אבינו הוא נקרא ישראל כשם שאין בלבך מחלוקת על הקדוש ברוך הוא כך אין בלבנו מחלוקת על הקדוש ברוך הוא השם אלוקנו השם אחד ואז הוא פירש בשפתיו ואמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. רבי ברכיה ורבי חלבו בשם רבי שמואל אומרים, זה מה שישראל משכימים ומעריבים בכל יום. ואומרים, שמע ישראל, אבינו שבמערת המכפלה, אותו דבר שציוויתנו, עדיין הוא נוהג בנו, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זאת אומרת, כשאנחנו מקבלים עול מלכות שמיים, מעבר למה שידוע לכולם, שכשאומרים שמע ישראל, הכוונה קבל והבן, מכוונים גם שמע ישראל, איזה ישראל? ישראל אבינו שבמערת המכפלה, כמו שהבנים שלך אמרו, השם אלוקנו, השם אחד, גם אנחנו ממשיכים זרעם לומר, השם אלוהינו, השם אחד. שמע ישראל, איזה ישראל? אבינו שבמערת המכפלה. מדברי חכמים, זיכרונם לברכה אלה, יש לנו כוונה חדשה ופשוטה. לכוון בקריאת שמע, לומר ליעקב אבינו את אותה ממרה שאמרו השבטים הקדושים, שכשם שהוא מאמין בלי שום פקפוק, כך אנו מאמינים בלי שום פקפוק, והדבר הוא נפלא. יעקב אבינו היה נביא השם, בחיר שבאבות, והוא המרכבה לשכינה הקדושה. ויעקב אבינו לא היה בטוח שאמונתם של השבטים, שבטי יה זכה,
וברורה כמו אמונתו שלו, עד שיבטיחוהו על כך. אז כיצד יכול כל יהודי מאיתנו להבטיח להבין שבמערת המכפלה, שכשם שבליבו של יעקב היה השם אחד, כך בליבנו השם אחד? אין זו רשות, אלא זו חובה ומצוות עשה על כל יהודי ויהודיה ברי מצוות, לומר את זה פעמיים באהבה. שמע ישראל, אבינו שבמערת המכפלה, השם אלוהינו השם אחד. אין אלוהים מבלעדו, יש רק אחד שמנהל ומשגיח בכל העולמות. שום דבר לא זז, חוץ מרצונו יתברך שמסכים לכל דבר ודבר. אלא שחובה זו נתחייבנו בקבלת התורה בהר סיני. עכשיו אנחנו מסבירים איך ייתכן שיבקשו מאיתנו את מה שביקש יעקב אבינו מבניו, שעליהם היה לו פקפוק. אז מה אנחנו? במרחק אלפי שנים. אז איך מבקשים מאיתנו? וזה חובה ומצוות עשה, שצריכים לקיים אותה פעמיים ביום, בלי פקפוק. אלא שחובה זו נתחייבנו בקבלת התורה בהר סיני, ובמעמד הר סיני נתקעה בליבנו האמונה ברגש טבעי ומושרש. כאמור, כך התורה מעידה, למען ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, כשישמע העם, כשאני מדבר עמך, אז הם יאמינו בך לעולם. עניין קבלת התורה שהיה בפרסום גדול לעיני כל העם, הוא כה ברור בעינינו ראינו. הרי אנחנו עצמנו היינו במעמד של הר סיני. כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום, ואת אשר איננו עמנו היום. אלה שעומדים פה, עומדים פה עמנו, אלה שחיים באותו דור, וגם אלה שלא פה, לא עומדים, לא פה, עמנו היום. גם אלה שלא פה הם עמנו היום. מי זה? אומר רש"י, הדורות הבאים, כולם, כל נשמותינו עמדו במעמד הר סיני, דור המדבר עמד עם גופותיהם, אנחנו עמדנו, לא רק אנחנו, וצאצאינו גם, עד סוף הדורות, עמדנו במעמד הר סיני נשמות, וקיבלנו עלינו את התורה. ומה נפלאה הבטחת התורה לנצח, כי שאלנה לימים ראשונים אשר היו לפניך, למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ, ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים, הנהיה כדבר הגדול הזה, או הנשמע כמוהו. השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי. אם תביא לי עוד עם בעולם שיש להם עדות של מיליונים מוכחת שהם שמעו כל אלוהים מדבר איתם במעמד של מיליונים ומוריד להם לוחות אבנים ונשאר חי, תראו לי, מאז ימות עולם ומקצה השמיים עד קצה השמיים, תסתובבו בכל העולם, אם יש עם שמעיז אפילו לשקר ולהגיד דבר כזה. ואנחנו העם היחידי שמודים גם הדתות האחרות במעמד הר סיני שלנו, כמו הנצרות והאסלאם.
אז הבטיחה לנו תורת אמת שלמקצה השמיים ועד קצה השמיים, מימים קדמונים ועד לסוף כל הדורות, אין עם ואמונה המתיימרים לומר שגילולם, דהיינו עבודה זרה שלהם, התגלה עליהם בהמון עם של 60 ריבו גברים לבד מטף ונשים וערב רב, דהיינו מיליונים, בפרסום נפלא בכל אפסי ארץ. כי מעמד הר סיני לא היה רק בשטח של המדבר איפה שהיו. כל אומות העולם, לא להגביר, למה הגברת? כל אומות העולם הרגישו, שמעו וידעו ממה שהתרחש. העולם דמם באותה שעה. ורצו לבלעם, שאלו אותו, מה קורה? מה קורה? אמר להם, השם עוז לעמו ייתן. אמרו, אשרי העם שככה לא. אם כן, התורה מבטיחה לנו שלא יהיה דבר כזה בשום עם, בשום לשון, בשום מקום, בשום זמן. אז לכן נקבעה מאותה עת האמונה בליבנו לעד, ולא רק זה, אלא הקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל, שנאמר בשיר השירים, צור לבבי וחלקי אלוהים לעולם, בשיר השירים רבה, הכוונה במדרש, היי, שנאמר צור לבבי, צור, צור זה הקדוש ברוך הוא, לבבי וחלקי אלוהים לעולם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל. ועל כן אנו מצווים לכוון כך בקריאת שמע, כי כן היא האמת, שהאמונה מושרשת בנו מטבענו, מתולדתנו, כאמונתו הזכה והאתנה של יעקב אבינו. כך ניתן להסביר את הברכה שמי שרואה את אוכלוסי ישראל מברך חכם הרזים. מה זה חכם הרזים? שהקדוש ברוך הוא יודע מה בלב כולם, כמו שאומרת הגמרא ברכות נ"ח. ומי שרואה אוכלוסי גויים לא מברך כך, אלא אומר בושה עמכם חפרה יולדתכם. למה? הרי גם באוכלוסייה של הגויים, מה שבליבו של זה אינו בליבו של זה, ואין דעתם דומה זה לזה. אז למה לא נשבח את הקדוש ברוך הוא גם כאן בתואר חכם הרזים, שהוא יודע מה בליבותם של כל אלה שהם מאוכלוסי הגויים? אלא מוכח מכאן שעל רזי שמיים מברכים. כשיש רזים שהם רזים רוחניים, רזי שמיים מברכים, אבל לא על מחשבות פחותות בהמיות שבלב גוי. רק רזי שמיים קרויים רז, כמו שכתוב בגמרא בשבת פ"ח, מי גילה רז זה לבנאי, שמלאכי השרת משתמשים בו. כשישראל אמרו נעשה ונשמע, זה רז, סוד גדול שרק מלאכי השרת משתמשים בו. שהרי כשהקדוש ברוך הוא חיזר על אומות העולם לפנינו וביקש ליתן להם תורה, מה הם שאלו אותו? מה כתוב בה? הם רצו קודם לשמוע ואחר כך להחליט, ואחרי ששמעו לא רצו. אבל כשבא לישראל, מה אמרו? בלי לשמוע, נעשה ונשמע אחר כך. זה סוד גדול. מי מוכן לקבל עבודה לפני שישמע מה מדובר? מי מוכן שמישהו יתחיל לעבוד בלי שייתן לו מקודם הצעת מחיר? מה זה נעשה ונשמע? מי עושה דבר כזה? ופה נתגלה לישראל סוד גדול
שאמרו נעשה ונשמע, איך קורא לזה הקדוש ברוך הוא? מי גילה לבני רז זה? אז אם כן, רזי תורה יש לישראל, ולא רק לישראל, אלא אפילו לעבריין שבישראל. ומדובר גם ברז של האמונה. כמו שכתוב בסנהדרין, מ"ב, ביום שגזרו בו דיני נפשות, לא היו שותים יין. למה? כתוב, ולרוזנים אש אחר. מה זה רוזנים? אלה שעוסקים ברזו של עולם, אל השתקרו. אז הדיינים עשו להם לשתות יין ביום שהם דנים. הם נקראים רוזנים שעוסקים ברזו של עולם. אם נתבונן לאיזו דרגה של אמונה מוחשית טובעים כל יהודי ויהודייה להגיע עד אליה, נראה ציור נפלא שמובא בגמרא בסנהדרין צדיק ב'. אפילו בשעת סכנה אל ישנה אדם את עצמו מרבנות שלו. לא כל אחד רב, אבל רבנות שלו זה מציאותו, הכבוד שלו, השררה שלו, החשיבות שלו. אפילו אם הוא מגיע למצב של צרה, אז בדרך אדם לא מקפיד על בגדיו, על לבושו, על אכילתו, כי הוא בצרה, הוא שקוע בצרה, אז הוא כבר לא שם לב לעצמו. חכמים אומרים שאפילו בשעת סכנה, אל ישנה אדם מרבנותו. הדוגמה, אדם רוצים לקחת אותו לכלא ועוד מעד ילבישו אותו בגדים חומים. אז מה, הוא יצא עם חליפה ועניבה מסודר וכו'? הרי עוד רגע הוא מחליף. הוא לוקח עם בגדים פושטים, איזה ג'ינס כזה, קרוע, בלוע ושסוע, והולך שפוף, נכנס לניידת ונוסע. הוא אומר להם, חכו קודם, אני אתקשט. אבל אם הוא הולך לחתונה, איך הוא הולך? לא עם ג'ינס קרוע. אומרים לנו חכמים, תקשיבו, גם בשעת צרה, בשעת סכנה, אל ישנה אדם את עצמו מרבנות שלו. והמאירי, אחד מהראשונים, מפרש שכל איש מישראל בדלותו ובדוחקו, גם כשיש לו מצב דחוק, לא יפחות את עצמו ממנהג שררותו כפי הראוי לו. זאת אומרת, אפילו אם יתהפך עליך הגלגל, אל תשנה משררה שלך. איך היית במצב שהיה לך הכל? איך הלכת? איך התנהגת? איך דיברת? אל תשנה. מאיפה לומדים את זה? מחנניה, מישאל ועזריה, שהלכו לכבשן האש. נבוכדנצר הרשע עשה פסל גדול שנקרא בל, 60 אמה גובה, בערך 30 פלוס מטר, ובשש אמות רוחב. והוא ביקש שאנשים ישתחוו לפסל הזה. שלושה יהודים בשם חנניה, מישאל ועזריה, שהיו מסריסי המלך, לא הסכימו להשתחוות. והיה מותר להם, כי זה לא היה פסל של עבודה זרה ממש, זה היה לנוי. וגם יכלו להשתחוות לפנים כאילו, ולא להתכוון בכלום. אבל הם החליטו לקדש שם שמיים, ולא הסכימו. אז הוא אמר שהוא ישליך אותם לכבשן האש, תנור של 7,000 מעלות רותח, הוא יזרוק אותם לבפנים והם יהיו גחלים תוך כמספר שניות, דקות. טוב, והם הלכו לכיוון הכבשן. ואיך הם הלכו? עם בגדי הרבנות שלהם. זאת אומרת, הם התקשטו כאילו הם הולכים לקבל עול מלכות שמיים בפרהסיה, ומכתירים אותם למדרגה הכי מעולה. לכאורה נשאלת השאלה, מה הדמיון שם? היה דבר קידוש שם שמיים בפרסום גדול
וברוב תכונה מכל העולם עמדו לראות שם, שרים וראשי ממשלות באו לראות את זה. ומובן שהם ססו לעשות את רצון קונם, והפגינו לעין כל את שמחתם שהם הולכים להישרף על קידוש השם. וגם במציאות הם לא נשרפו, ואפילו הבגדים שלהם לא נחרחו, וגם ריח עשן ואפיח לא דבק בהם, ולא היה להם צער במיטתם. אז איך אפשר ללמוד משם על צרה ודוחק שבאים חלילה על אדם מישראל? הרי אומרים, מאיפה למדו שלא ישנה אדם מרבנות שלו? מהם? מחנניה מישאל ועזר. מה זה דומה? בשעת סכנה פרטית. איך זה דומה? אין אחר יודע בצרתו, וזה לא בפרסום, ואין פה קידוש השם. אלא מה? רואים מכאן שתוקף האמונה אצל כל יהודי חייב להביא אותו להכרה, שהעוני והדוחק והסכנה, הכל זה מהשם יתברך, שהוא אב הרחמן, וכל מה שהוא עושה, הוא עושה לטובה. ועליו להראות לעיני כל שהוא שמח בייסורים. איך אתה מרגיש? ברוך השם חולה. איך אתה מרגיש? ברוך השם, אין לי מה לאכול היום. בכל מצב, ברוך השם. שמח בייסורים. מראה שהוא מאמין שהכל מאבא הטוב. לפעמים אמא אומרת לילד, טוב, אתה לא רוצה לשמוע לי? אתה עולה לישון בלי לאכול. מה, זה אומר שמחר היא כבר לא תיתן לו לאכול ולעולם? ברור שאמא תיתן לו מחר לאכול, אפילו יותר, כי יודעת שהוא רעב מאתמול. אז מה, הוא ימרוד באמא שלו בשביל זה? הוא יודע, הוא עשה משהו לא בסדר, לכן היום הוא ילך לישון בלי לאכול. אבל אותו דבר, הקדוש ברוך הוא לפעמים דוחק בני אדם בגלל מעשיהם המקולקלים, כדי לעורר אותם. למה? מה קרה? נשתנה גורלך ומזלך? מה קרה? נהיית חולה, קודם היית בריא? מה קרה? פתאום הסתבכת וכו'. מה קרה? תפשפש במעשיך וכו'. ואם תבין ותחזור בך, הכל יחזור למותר. אם הילד יבוא מהחדר ויגיד, אמא, די, די, אני יותר לא יודע, תראי, אני ממחר, די, מה, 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 היא תגיד לו, טוב, מותק, בוא תאכל, בוא. זה הכל הסיפור. אז לא צריך לרדת מהרבנות. איך שאתה מתנהג תמיד בשעה של שפע, של בריאות, של הצלחה, אותו דבר גם אם יהיה דוחק ועוני וסכנה, בדיוק אותו דבר. אבל אנחנו צריכים לדעת את זה, שזאת האמונה שהיא תבועה בנו, תבועה בנו מאז קבלת התורה. והואיל ואנחנו מוכיחים שבלב כל איש ישראל מפעמת אמונה איתנה, כאמונה של יעקב אבינו, אם כן, כשאנו מתבוננים בנפשנו, וקורה שאנחנו לא רואים שאנחנו בדרגת גילוי אמונה בכל המאורעות, שאנו חווים כמו חנניה מישאל ועזריה, אז מה נאמר, שאין לנו אמונה? או שלא עמדנו במעמד הר סיני? לא. יש לנו לדעת שזה לא פגם באמונה, אלא פגם בשכל. ואין חסרה לנו אלא התבוננות שתביא לידי גילוי את האמונה המושרשת בנו ממש. כשם שאין בלבך אלא אחד, כך בלבנו השם אלוהינו, השם אחד. מי שהצליח לראות את הסרט בהתחלה שהקרינו, חיו יחיה, ראה שלא רק האמנתי שיש מצב לשנות ממצב של מוות למצב של חיים, וקיבלתי על עצמי 40 יום תענית, אלא גם האבא בהיותו בבית חולים האמין שאפשר שהכל יתהפך לטובה, אפילו שאחרי 20 דקות עדיין הילד לא חי, שזה דבר לא ייתכן,
וגם אם יחיה לאחר מכן, אתם יודעים שאם לא מגיע הספקת חמצן למוח במשך דקות בלבד, זה פקם לכל החיים, זה שיתוק לכל החיים, זה מוגבלות וכו וכו וכו. 20 דקות אחרי מוות טוטלי, זה דבר שלא נראה כל כך הרבה במחוזותינו. אבל כשיש אמונה שהכל ביד השם, והשם לא עושה דבר שלא לטובה, ורוצה לעורר את בניו, אז אין מניעה אצל הקדוש ברוך הוא מלעשות טוב לישראל. דבר נוסף שאני רוצה להוסיף לכם בנושא קריאת שמע, כבר אם אנחנו לומדים, לא תמיד מזדמן, הרבה אנשים לצערנו לא יודעים אפילו את ההבנה הפשוטה של קריאת שמע. אז בואו נראה, אנחנו אומרים בקריאת שמע, אחרי שאומרים שמע ישראל, אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ואומרים את זה בלחש. מובא בגמרא בפסחים נ"ו, שלא ידעו חכמים אם לתקן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בקריאת שמע או לא. להגיד את זה היה להם קשה, כי לא אמר את זה משה רבנו. משה אמר את הפסוק שמע ישראל השם, ולא אמר אחריו ברוך שם כבוד מלכותו בתורה. לא להגיד את זה, אבל יעקב אבינו כן אמר את זה, אחרי שהשבטים אמרו שמע ישראל אבינו, השם אלוקינו שם אחד, הוא אמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז מצד אחד משה לא אמר, מצד שני יעקב כן אמר. אז התקינו שיהיו אומרים אותו בחשאי, בחשאי, מה שאתם קוראים בחשאי. ומה המשל שהם אמרו? משל לבת מלך שהריחה ציקי קדרה, שזה מאכל שאינו ראוי להתכבד בו. אז היא בת מלך והיא הריחה. אם יתנו לה לאכול, בת מלך אוכלת כזה מאכל, זה גנאי. אם לא יתנו לה לאכול, אז יש לה צער, כי בכל אופן היא הריחה. ואתם יודעים, מי שמריח הוא מתאבא, אז יצערו אותה. אז מה עשו? הביאו לה בחשאי. מה זאת אומרת? אז לא מתפרסם שהיא אכלה, ומצד שני, היא גם השקיטה את אהבתה. טוב. לכאורה לא מובן הדבר. הרי שכשאנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו, זה שבח שמשבחים המלאכים את הקדוש ברוך הוא, כמו שמובא במדרש בדברים רבה בית קפה. וגם כאשר הכהן הגדול היה מזכיר את השם בוידוי ביום הכיפורים, היו כולם עונים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כמו שכתוב ביום הלמדה. ובגמרא ביום הלמדזן למדו מהפסוק כי שם אדוני אקרא, הוו גודל לאלוהינו. שבשעה שאני מזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא, אתם השומעים, הוו גודל לאלוהינו. ואם כן, איך דימו חכמים את מה שלמדנו עכשיו לציקי קדרה, שזה מאכל שאינו ראוי להתכבד בו? אם המלאכים משתמשים בזה ואומרים ברוך שם, ואם אנחנו רואים שהכהן הגדול מזכיר את זה ביום הכיפורים, ואם אנחנו רואים שצריך להביא גודל אלוקינו, איך קוראים לזה ציקי קדרה? כאילו זה מאכל בזוי, לא כל כך מכובד, וצריך להגיד את זה בלחש? גם לא מובן למה לא אמר את זה, למה באמת אמר את זה יעקב ולא אמר את זה משה רבנו? למה? באמת מעניין למה. אבל יש בזה פנינים יקרים תמונים בעניין שנתעמק בו עכשיו. השבח הזה ברוך שם כבוד מלכותו הוא שבח גדול מאוד. בשעה שמזכירים את השם
לתת גודל לשמו, להזכיר שמלכותו היא בכל משלה. אין מקום שהשם לא מושל שם. בטבע, באנשים, במלכויות, בכולם. אין דבר שהוא לא מושל בו. אולם דווקא שעת קריאת שמע, שבה אנחנו מקבלים עול מלכות שמיים, כי כשאני אומר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אז אני מקבל עליי עול מלכות שמיים. מה פירוש? שמלכותו יתברך שולטת עליי ואני מקבל. זאת אומרת, הוא מלך ואני עבד. איפה אני מכוון את זה? באחד. למה מעריכים שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד? למה? למה מעריכים? כי צריך להספיק לכוון. באלף מה מכוונים? שהשם הוא אל יחיד ומיוחד. כנגד האלף שהיא אחת. אל יחיד ומיוחד. חטא זה שמונה. שמונה. שבעה רקיעים הוא שולט וארץ. זה ביחד שמונה. ודלת זה ארבע. כנגד ארבע רוחות השמיים שהקדוש ברוך הוא שולט. אז כשאני אומר השם אחד, אני ממליך אותו, מקבל עול מלכות שמיים עליי, שהוא אחד יחיד ומיוחד ששולט שבעה רקיעים וארץ וארבע כנפות הארץ. זה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. עכשיו בשעת קריאת שמע שאנחנו מקבלים עול מלכות שמיים, דרך אגב, מי שלא מתכוון מה שאמרתי, לא יצא ידי חובת קריאת שמע בכלל. מי שלא התכוון ככה עד היום, עד היום הוא לא קרא קריאת שמע. מי שהתכוון מהיום, אשרה ואשרה חלקו. אם עושים תשובה על דברים שלא ידעו ולא עשו כראוי, יתכפר להם. מכל מקום, מזכירים את השם לתת גודל לשמו, אמרנו, אבל דווקא בשעת קריאת שמע שמקבלים על מלכות שמיים, דווקא אז זה הזמן נמנע מלהזכיר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בפרהסיה. למה? משום שהאדם הוא בעל בחירה, הוא יכול לקבל עול מלכות שמיים, והוא גם יכול למרוד בקדוש ברוך הוא, יש לו בחירה. יש אנשים שמקבלים עול מלכות ויש מכחישים. אז עכשיו, כשאדם מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, אם הוא יגיד גם ברוך שם כבוד מלכותו, יגיד את זה בכל רם בפרהסיה, אז מה יהיה? הרי יש לו אפשרות למרוד, הוא בעל בחירה והוא יכול לבחור בשקר חלילה. אז לא מתאים שאתה תצהיר דבר כזה בכל, אם קיבלת עול מלכות שמיים נפלא. אבל אם אתה באמת לא בפועל עושה כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אז אתה עושה שקר בנפשך בפרהסיה לעיני כולם. לכן הצטווינו בתורה לקבל עלינו עול מלכות שמיים בבוקר ובערב, כדי שנתחזק באמונת אחדותו יתברך, שהכל מאיתו יתברך בהשגחתו. ופרש הבח בעל הבית חדש שבשעת קריאת שמע צריך גם לכוון שהוא מוכן להרג על קידוש השם המיוחד, שהרי על זה כתוב ואהבת בכל נפשך, אפילו אם הוא נוטל את נשמתך אתה צריך לאהוב אותו באותה שעה. ואם כן, בשעה זו שהוא בא לקבל עליו מלכות שמיים ובזה הוא שולל אמונות זרות, כי רק אמונת שמיים יש, אין שום אמונה אחרת, לא יאות להזכיר מלכותו יתברך, שהרי מלכותו יתברך שוללת את מציאותן של שאר אמונות וכוחות. אם הייתה מלכותו גלויה, לא היה כלל מציאות של דעות כוזבות.
אם מלכותו הייתה גלויה, לא היינו רואים אנשים כופרים או אנשים שלא עושים את רצון הבורא. מצד שני, היות וידוע לנו שאפילו בתוך החושך של העולם הזה עכשיו, גם בתוך זה מלכותו בכל משלה, ואין עוד מלבדו, וכל מה שיש אסתר ולא רואים כאילו את הקדוש ברוך הוא בחוש, פועל את הפעולות שהיינו רוצים כאילו לראות, עלינו לדעת שהאסתר הוא רק חיצוני. מי ששמע את השיר ואפילו באסתורה, שבתוך האסתורה, גם שם הקדוש ברוך הוא נמצא. אז צריך לדעת שזה הכל אסתר רק חיצוני, אבל באמת אין אדם נוקף אצבע למטה, אלא אם כן גוזרים עליו מלמעלה. שום דבר הוא לא במקרה. הכל זה רק מהשם. אם כן, מהמבט הזה, אם היינו מרגישים את זה באופן מוחשי, שזה כך, לא היה צריך להתחזק פעמיים ביום לקבל עול מלכות שמיים. כי כשאתה יוצא אחרי שאתה מקבל עול מלכות שמיים, אתה רואה את העולם השקרן. מלא השקרים. אז זה כאילו החשה למה שקיבלת. אתה צריך להתחזק עוד פעם בערב. שזה יחזיק עד הבוקר. כל הזמן צריך להתחזק. כי לכאורה אתה רואה שזה לא מסתדר. משום שאי אפשר היה לבטל מעצמו על מלכות שמיים אפילו לרגע אחד, אם הייתה האמונה שלנו עד כדי כך, והיינו מרגישים זאת באופן מוחשי. אז היינו מרגישים ורואים שמלוא כבוד הארץ, מלוא כל הארץ כבודו. דבר שני, איך שייך בכלל למסור את הנפש על קידוש השם? הרי אין שום כוח בעולם שיכול להרוג אדם בלי רשות השם יתברך. הנה, נבוכדנצר המלך העריץ שניצח את כל העולם ושלט בכל העולם, לא יכול על שלושה יהודים. והוא שם אותם בתוך 7,000 מעלות והם נשארו לו חיים. אז אפשר שאדם יעשה משהו בלי רשות השם? לא יכול. ואז הוא הכיר בגדלות השם ושיבח את השם שבחים כאלה שכמעט סתם את פיו של דוד המלך משירותיו ותשבחותיו בתהילים עד שהורידו מלאך לסתום לו את הפה. הוא נדהם, הוא לא ראה דבר כזה מימיו. אנשים בתוך אש לוהטת כזאת והם מסתובבים שם ומדברים דברי תורה. אז מה שייך היה לקבל עלינו מיטה על קידוש השם אם רק השם גוזר? ואם לא נגזר עליו שימות, שום דבר לא יצליח להמיתו. אבל רק פחיתות האדם, כיוון שהוא בעל חומר, והוא נמנע ממנו עדיין להכיר בצורה מוחשית את מלכות השם יתברך, כמו שהמלאכים מכירים אותו, לכן זה מצריך אותנו עדיין לקרוא קריאת שמע פעמיים ביום, להתנער מהשקר שמסבב אותנו. שקר זה לא רק שקר מה שרואים בעולם, את כל השקרנים שאומרים משהו ולא מבטיחים, או שהעולם כולו חנופה ורמאות ושוחד וכולי. לא, שקר יכול להיות גם בין חכמים אפילו. כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. וכזה מצאנו אצל אונקלוס הגר. אונקלוס הגר היה מגייר את כל החיילים ששלח הקיסר לתפוס אותו. הדוד שלו היה קיסר, והוא אמר לו, אני רוצה ללכת להסתובב בעולם. אמר לו, מה חסר לך? אני פה קיסר, כל מה שאתה רוצה אני יכול להביא לך. אמר לו, אני רוצה ללכת בעולם, להסתובב, לראות וזה. אמר לו, טוב, אני אתן לך עצה. מה שתראה זול, תרים ותיקח. הלך, הגיע לישראל, ראה את היהודים, ראה שהם מושפלים עד עפר, הרים ולקח, התגייר. אז הוא התעכב, שלח הקיסר גדודים, גדוד ראשון להביא אותו, דיבר איתם קצת דברי תורה, גייר אותם. שלח גדוד שני, אמר להם כמה דברי תורה, גייר אותם. שלח גדוד שלישי ואמר להם, אל תדברו איתו מילה, שלא יפתה אתכם בדבריו.
מה קרה? כשיצאו מהדלת, כשהם לוקחים אותו איתם, אז הוא נשק את המזוזה. אז שאלו אותו, מה זה הדבר הזה? מנשק עץ, מה זה? מה? לא הבינו. אז הוא אמר להם, מנהגו של עולם, מלך בשר ודם יושב בפנים, והעבדים שלו שומרים אותו מבחוץ, נכון? המלכה יושבת בפנים, וראיתם כל השומרים נמצאים בחוץ. אבל הקדוש ברוך הוא עבדיו בפנים והוא שומר אותם בחוץ. מה זה המזוזה? שם שדאי כתוב שם, ראשי תיבות, שומר דלתות ישראל. מה זה מזוזות? זז מוות. שזה שומר שלא יהיה מיטה בבית הזה. אז השם עומד בחוץ בכל דלת של ישראל ושומר על אלה שבפנים. שנאמר אדוני ישמור צאתך ובואך. כששמעו את זה התגיירו. מה אנחנו צריכים להיות שומרים של מלך בשר ודם? ואנחנו מצאנו מלך מלכו של עולם ששומר על העבדים שלו. לא חזרו בחזרה. יותר לא של החיילים. כשרק שמעו הגויים שמץ ממלכותו יתברך, שהוא מקיף את כל הבריאה ושומר את עבדה מכל הפגעים, ממילא נכנסו תחת כנפי השכינה וקיבלו עול מלכות שמיים, משום שדבר אחד מחייב את השני. והנה אתם רואים, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, כמו הדור הזה שאנחנו רואים. מאז שנולדנו, לא משנה באיזה גיל אתם, חיפשו להרוג אותנו עד הרגע, כל הזמן מחפשים עצות איך להרוג אותנו, לחסל, ואומרים בפה במפורש, האיראנים אומרים נשמיד את ישראל, המדינה האסלאמית דעש אומרת, כל האחרים אומרים בשתיקה, אומרים לא בשתיקה, מכינים את עצמם לקראת כל העולם. ואיך שרדנו 3,000 כמה שנה? בגלל שהשם הבטיח, לא מאסתים, ולא געלתים לחלותם להפר בריתי איתם. אפילו אם אני מאס בישראל בגלל מעשיהם הלא טובים, אפילו אם אני געל בהם, אבל זה לא יהיה עד כדי כך שאני אחלה אותם. זה לא. לזנב בהם, כן, לפי מעשיהם הם לא יחזרו בתשובה. וזה שבועה של הקדוש ברוך הוא, שעם ישראל ישרוד עד הגאולה השלמה ויתהפך הכל, שכל אומות העולם יהיו עבדים של ישראל. וזה יהיה אחרי שכמובן שני שליש העולם ימותו במלחמת גוג ומגוג שעומדת על פתחנו עתה. אז עכשיו, העיוורון של האדם וחוסר היציבות שלו הם שגורמים שנבצר ממנו להכיר בהכרת מלכות שמיים בחוש כמו המלאכים, והוא עלול לקבל טומאה. לכן הוא צריך להתחזק באמונה פעמיים כל יום בקריאת שמע, וזוהי הסיבה שאי אפשר לומר ברוך שם כבוד מלכותו בשעת קריאת שמע אלא בלחש, כי עדיין בחוש אתה לא רואה את הדברים ועדיין אתה יכול לחיש. אבל המלאכים שהכרה שלהם היא הכרה חושית, להם נאה לשבח לקדוש ברוך הוא בשמח זה. גם ישראל בשעה שמזכירים את השם, שאז מגדלים את שמו יתברך בהזכרת מלכותו. על כן שפיר מובן עכשיו למה משה רבנו לא הזכיר את זה בשעה שהזכיר את הפסוק שמע ישראל. למה? מהסיבות שאמרנו. אבל יעקב אבינו כן אמר. למה? משום שיעקב לא קרא אז קריאת שמע. הבנים שלו אמרו שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. לכן הוא כן יכול לומר את השבח הזה, לגדל, הבו גודל אלוהינו. ואז הוא גידל את השם אחרי שאמרו שמע ישראל, ברוך שם כבוד מלכותו. מתי אנחנו כן יכולים להגיד גם שמע ישראל וגם ברוך שם כבוד? ביום הכיפורים. למה?
כי אז אנו דומים למלאכי השרת, לא אוכלים ולא שותים ודומים למלאכים כל היום בתפילות, משום שאז אנחנו מנוקים מן החומר על ידי חמשת העינויים, וההכרה שלנו חזקה אז כמו מלאכים, ואין התאוות יכולות לשבש לנו את האמונה הטהורה ולהמציא לנו אמונות דמיוניות, וקוראים את שמה אז מתוך רטט וזיע של יראת הרוממות של יום הדין. לכן קבלת עול מלכות שמיים ביום הכיפורים היא מתוך הכרה חושית שמרגישים את כבוד מלכותו. כולם מצטופפים בבתי כנסת, גם כאלה שלא ראינו אותם במשך השנה, ומקבלים עול מלכות שמיים. אז יכולים לומר ברוך שם כבוד מלכותו בכל רם. אבל לדאבון לב, העצה הנפלאה של התורה להרחיק מאיתנו את האמונות הכוזבות ואת הלהיטות אחרי הבלי העולם על ידי קריאת שמע בוקר וערב עדיין לא מספק את צורכנו. הנה אנחנו קוראים פעמיים שמע ועדיין רוטפים אחרי הבלי העולם. השכל והכרה הוחלשו מדור לדור עד שהתחזקו את האמונה בקריאת שמע כבר לא פועל עלינו די הצורך להימלט מפחי היצר שתומן לרגלנו. על כן קמו ריבותינו, בעלי המוסר, לחטט אחרי יצר הרע, לחשוף בכל מקום את השקר אשר בטענותיו ובפיתויו. כל מקום שאתם מוצאים שקר, צריך להתרחק ממנו, שהרי כתוב מדבר שקר תרחק. התורה הרחיקה מן השקר. בשעה שהאדם מחובר לשקר, לעולם לא יגיע לאמת, ואפילו אם יקיים תורה ומצוות, ואפילו ילמד, הוא יכול לחלום חלומות שהוא יקבל גן עדן. המשקר ייכנס לגהני גהנום. כת שקרים אינה מקבלת פני שכינה. השם שונא שקרנים, כי הם מכחישים את האמת, שזה חותמו של הקדוש ברוך הוא. תורתו אמת, השם אמת, חותמו אמת. מסופר על המהר"ל מפראג, שהמהר"ל מפראג יצא בוקר אחד עטור בתפילין ובתלית לבית הכנסת וראה אנשים בורחים. שאל מה קרה, אמרו לו ארי ברחובות. נכנס אריה לרחובות של העיר. איפה ראיתם אותו לאחרונה? אמרו לו שם. הלך לכיוון והנה אריה בא לקראתו. ראו אריה, פחד, הסתובב וברח. שאלו אותו מה זה? זה מופת, מה עשית? הוא אומר שום מופת. הוא ראה את התפילין על ראשי, ככתוב וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממכה. אם אדם בעל בחירה, כשהוא רואה ששם השם נקרא עליך, הוא ירא ממך. מי שאינו בעל בחירה, בעל חי, ודאי שהוא ירא ממך. אמתכם וחיתכם יהיה על כל חיית השדה. אם אתה בצלם אלוקים ואתה הולך עם תפילין בראש, בטח שהוא יברח ממך אריה. אמרו לו אבל גם אנחנו היינו עם תפילין וברחנו ממנו, מה ההבדל? אמר להם מה שכתוב בפסוק, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך. לא שיש אותיות שין ודלת ויוד, לא. שהשם הוא באמת עליך, לא התפילין רק. כשאתה מקבל עול מלכות שמיים ואתה מאמין באמונה שלמה שרק השם עליך,
אז אף אחד לא יכול עליך, יראים ממך. זה העניין. מסופר על אור החיים הקדוש, בשעה שהוא עלה לציונו של רבי שמעון בר יוחאי, והוא עלה ממרוקו, בדרך, הם עברו דרך יערות, והנה הם שמעו נהמת אריות. כשאריה נוהם, אז זה סימן שהוא רעב. ויש הרבה בשר פה, שיירה מלאה אנשים, כולם פחדו פחד, לא ידעו מה לעשות. לא ידעו מה לעשות. והוא הולך רגיל, כולם מתחבים מאחורי סלעים, מאחורי אבנים, מאחורי עצים. והוא ממשיך מתקדם. והנה האריות ראו אותו, והוא עמד, והגביע את סמלותיו, והראה להם אות ברית קודש, וכולם הסתובבו וברעו. אות ברית קודש. כיוון שהוא לא נכשל ולא חטא בבריתו, אי אפשר עליו. היה עוד מקרה אחד איתו, שהכניסו אותו פעם לאצטדיון, והרעיבו את האריה 3 ימים, כי הוא לא רצה לעשות למלך את דברו, אמר לו, כל זמן שיש לי עבודה, אני עובד, שאין לי מה לאכול, אני עובד. אבל כל זמן שיש לי כסף, עד שלא יכלה הכסף לגמרי, אז אני לא עובד. והוא ביקש ממנו לעבוד בשעה שהיה לו כסף. אז הזמינו אותו למלך והוא איים עליו, אם לא אני אשליך אותך לגובה אריות. אמר לו, אני לא חורג ממנהגי זה. הרעיבו את האריה 3 ימים, ושמו אותו בפנים, והביאו המונים לראות ולצהול, ושחררו את האריה, והוא יושב ואומר תהילים לו באמצע האצטדיון, והאריה רץ לקראתו, התקרב, העט, וכמו כלבלב ישב לידו, ולא נגע בו. השליחו עליו חפצים, בשביל שיתרגז. שום דבר. המלך הטורקי עשה אותו אחר כך שר במלכותו ויועץ חרשים, והוא היטיב לישראל מאותה העת בזכות אור החיים הקדוש. אז זאת אומרת, מי שמאמין באמת והולך בדרך ישר ועושה את רצון הבורא כמו שהוא אומר, הוא רואה אלוקים בחוש בכל מהלכו, בכל חייו, הוא לא מתרגש משום דבר. אז לכן צריכים לדעת, יהודים יקרים, יש לנו את הכוחות האלה, הם תמונים בנו בטבע מעצם היותנו במעמד הר סיני, אבל הבלבלה של הדורות האלה והקדמה כביכול, שבעצם זה כלי לסיוע להפצת התורה, למי שיודע להשתמש בזה, אז זה מבלבל את האנשים וגורם להם לצאת החוצה במקום להיכנס פנימה. אמנם יש הרבה שזוכים, וגם אומרים לי בהרצאות, בזכות הסרטים שלך שראינו ביוטיוב או במקומות כאלה, חזרנו בתשובה. אז יש כאלה שזה עוזר להם, יש כאלה שזה מוציא אותם. החכם זוכה, הטיפש מפסיד. אבל צריך לדעת, את האלוקים אנחנו נצטרך תמיד, בין בעולם הזה ובוודאי לאחר מכן. אז הזמן הוא קצר, ויוצאים מפה בסוף כולם. ועם מה תבוא לעולם האמת? סיפרתי היום בדרשה אחר הצהריים שרבי איצל מפטרבורג בלזר, זכר צדיק לברכה, פעם פגש את רבי יוזל הורוביץ, שאחר כך נתגלה כסבא מנוברדוק שכתב את ספר מדרגת האדם, מצא אותו בצעירותו ושאל אותו למה הוא עזב את בית חותנו והלך למסחר. מה קרה שהוא עזב את התורה? אמר, יש לי משפחה גדולה ואני צריך לפרנס אותם. אז אמר לו, שמעתי במה אתה חי, ועכשיו שאלתי במה אתה תמות. זה חדר בו כחץ לתוך הלב, עזב את המסחר, פרש ליער
ולמד שנים והפך להיות הסבא מנוברדוק, אחד מגדולי המוסר לפני עשרות שנים. יהודים עיקרים, אתם צריכים להבין מה הוא אמר לו, במה אתה חי, במה אתה מתפרנס. אמר לו, אני עובד בזה וזה וזה. אומר לו, יופי, בזה אתה חי, אבל במה תמות, עם מה תמות, מה תיקח מפה? את המסחר? את החשבוניות? מה? מה תיקח? עם מה יוצאים מפה? והוא תפס שלא ניגע לריק ולא נלד לבעלה. בסוף כל העולם הזה היה בשביל לאכול זמנית ולצאת החוצה. אז מה הפרש בינך לבין בהמה? היא אוכלת ושותה, גם אתה. היא לא עובדת. היא תרפה, מצוי לה בטבע, היא לא צריכה לתרוח, לא צריכים לפתוח עסק. אין פיל חנווני ולא שועל קייץ. כל אחד מזומן לו. ואתה צריך? למה אתה צריך? כי אתה חסר ביטחון בשם. אם היית בוטח בשם, היה מזמין לך מזונותיך ופרנסתך בלא יגיעה. אבל אם אתה לא סומך עליו, אתה לא יכול לשבת ללמוד, כי אתה לא מאמין שהפרנסה תבוא. אז לכן אתה מפסיד. טוב, אז אתה חי בזכות זה, וזה מה שאתה מבין. ומה תחיה לחיי העולם הבא? לא נשאר זמן. ואם אתה לומד שעה ביום מתוך 72 שנים, אז זה 1/24. אז כשתגיע לעולם האמת, בין כמה תהיה שם? 3 שנים. ואת שאר השנים, 69, זרקת לפח. לא ניצלת אותם לעולם הבא. יכולת לרכוש לך חיי נצח פי 24. ולא עשית זאת. ואם תלמד שעתיים ביום, אז בין כמה תגיע לשם? בגיל 6. זהו, נתנו לך כל כך הרבה שנים, ומה עשית איתם? זרקת לפח, רק אכול ושתו, כי מחר נמות, לא חבל? אז כשאדם מבין מה זה קריאת שמע, ושהשם מולך בכל העולם, ואין זולתו, והוא הבטיח בתורתו, שמי שיעבוד אותו כרצונו, הוא יספק לו את כל צרכיו מאלף ועד תו. לא יחסיר ממנו מאומה. ואני אומר לכם על עצמי, שאני התחלתי כעני מרוד בתשובה, 7 שנים לא היה לי מה לאכול, רק פת לחם חרבה. והמשנה הבטיחה, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מעושר. וזכיתי שנתקיים בי. למה? כי האמנתי לכל הפסוקים שכתובים בתורה. פשוט האמנתי. השם אמר, מה אני צריך להרהר? את מי אני צריך לשאול? הכל ברור לי. אבל מה לעשות? יש אנשים קוראים ואומרים, זה הלכתה למשיחה. זה אולי בזמן המשיח אפשר, אבל עכשיו איך אפשר בעולם הזה? וזה הטעות של אנשים. אם היו מאמינים בשם באמת, לא בשעת מצוקה, לא בשעת מחלה או בשעת סכנה בלבד שאין ברירה, אלא היו מאמינים גם כשיש לך שפע, גם כשאין לך שפע, שזה רק מאיתו יתברך, ורק כשעושים את רצונו זוכים, אז ודאי שהשם היה נותן בהתאם למה שאתה מאמין. עד כאן דבריי, מי שרוצה לשאול, בבקשה. איפה? בבקשה, כאן, תן לו מיקרופון. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מישהו יכול לעזור למסור את המיקרופון? תודה. כן. תעמוד בבקשה, תפתח את זה למטה. היי. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. לי קוראים בועז, אני חבר טוב של איתן אזולאי, גדלנו ביחד.
כל אחד יתקדם לאן שהוא יתקדם. רציתי לשאול שאלה שקצת נוגעת, אם זה בסדר מבחינתך, ביהודה ושומרון ובשטחים. אין שום בעיה. לא רק בגבולות הארץ, אתה יכול לשאול גם על חוץ לארץ. אוקיי. השאלה שלי, כתוב בספר דברים לדעתי, והקדוש ברוך הוא נותן לנו את הארץ. והתנחלתם את הארץ. והתנחלתם בארץ. ומצד שני, כתוב גם את המילה שלום עשרות פעמים בתורה, המילה שלום. ורציתי לשאול איך זה עולה בקנה אחד, לקחת את הארץ ולטעת ולקבל אותה, את ארצנו שאנחנו חיים בה, ויחד עם זה, איך זה יחד הולך עם המילה שלום. זה משהו שמטריד אותי באופן אישי. אם אנחנו עושים את רצון הבורא, ואנחנו בארץ מקיימים את התורה ומצוות, אז הקדוש ברוך הוא ישכין שלום בארץ. אם אנחנו לא נעשה כך, אז לא יהיה שלום בארץ, יהיה מלחמות. אם בחוקותיי תלכו, שם זה כתוב במפורש. הבנתי, יוחד? הבנתי, תודה רבה. כן. תן לגברת שם למעלה. הרב, רציתי לבקש בקשה, זה לא ממש שאלה. כן. אני נשואה כארבע שנים, ברוך השם זכינו לבן שהוא כבר בן 3.5 עוד מעט. כן. ועדיין אנחנו לא זוכים לעוד פרי בת, אם אפשר לקבל ברכה. צריך ללמוד שעתיים בתענית דיבור בעלך כל יום תורה במשך 3 חודשים, ואת תלמידי חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה 3 חודשים, ובעזרת השם, אם תעשו כן, השם יזכה אתכם לזרע חי וקיים. אמן, תודה. אני רוצה להקריא את הפסוקים שאמרתי לך כדי שתדע אותם, וישמעו אחרים. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, וישיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם בעין מחריד, וישבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם, ורדפתם את אויביכם, ונפלו לפניכם לחרב, ורדפו מכם 500, לא 50,000 ירדפו 1,000 חמסניקים ולא יצליחו, אלא ורדפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדופו, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב, ופניתי עליכם, והפרתי אתכם, והרבתי אתכם, והקימותי את בריתי איתכם. ואכלתם ישן נושן, וישן מפני חדש תוציאו, ונתתי משכני בתוככם, ולא תגעל נפשי אתכם, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם. וככה זה ממשיך. אז רואים שזה מותנה. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, אז יהיה כל מה שהבטחנו, ונתתי שלום בארץ, תוכל לשכב ואין מחריד, אפילו חיות לא יעברו פה, ושום חרב אפילו לא תעבור, אפילו אמריקאים לא יהיה להם בסיסים פה לעבור מעליכם אפילו. כן, שאלה הבאה. תן לגברת שם. אני רוצה להודות לרב, קודם כל על הערב הקדוש הזה, ולבקש ממנו שיגיד לי, שייתן לי עצה טובה איך להתפרנס בקדושה ובכבוד. שהרב אמר שהוא בתחילת דרכו היה בעניות, אז אני מחכה ליום שיקרה לי את מה שקרה לרב. מתי? מה עשית עד היום בפרנסתך? אני עובדת באופן קבוע שנים על גבי שנים, וגם מנסה כל הזמן
להגדיל את הפרנסה על ידי עוד עבודה ועוד עבודה, אבל אני לא מצליח למצוא. לא, עוד עבודה ועוד עבודה לא מגדילה פרנסה. אני מוסרת שיעורי תורה. עוד חסדים ועוד חסדים ועוד חסדים מגדילים את הפרנסה. כשאת נותנת לכלל, לציבור, בחינם, הקדוש ברוך הוא מחזיר בכסף גם. הרבה הפשת חלה שאני מעבירה לתת את זה בחינם. אם את גם עושה הפרשת חלה ועוד את עובדת, אז צריכה להיות לך משכורת יפה. לא, אני לא לוקחת כסף על זה, על הפרשות חלה. אז אמרת, אז מה את שואלת אם לקחת? לא לקחת. אני אומר, כשעושים חסדים, עושים חסדים לשם שמיים. השכר של הפרוטות שאפשר לקבל בעולם הזה, זה מונע את השכר הנצחי שתקבלי על זה. אז כדאי עולם נצחי להמיר בפרוטות? לא כדאי. אז לכן דעי לך, כמה שתעשי חסדים יותר מן השמיים ישלמו לך בכל הדרכים שהן בלתי מוגבלות. אמן, תודה. ולא צריך לחפש גם מאיזה כיוון זה יבוא. כי כשחושבים מאין זה יבוא, מאין יבוא עזרי, ומתחילים לצמצם, אולי זה ייתן לי, אולי זה, מצמצמים את הברכה. לא לחשוב מאיפה. נסמוך על הקדוש ברוך הוא, עזרי מעם השם. מה הוא עשה? עושה שמיים וארץ. איך הוא עשה שמיים וארץ? הוא הביא פועלים מסין. במה אמרו? הוא אמר ויהי. אז יש לו בעיה, עולם שלם הוא ברא, במאמר פה. אז להביא פרנסה למישהו, כמה סנדוויץ'ים נוספים, זה לא כל כך בעיה בשבילו. ובכל זאת. ובכל זאת, זאת הבעיה שעוצרת את הפרנסה הטובה. זה בכל זאת. כן, שאלה נוספת. כן, מי? תן לו. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, תקרב את המיקרופון, תודה. ברוך השם שזכינו למלא את הבית כנסת, וממזג האוויר קשה, כל התנאים היו ממש לרעתנו, והיו גם כאלה שהפריעו, ורצו לקלקל את בו של הרב לפה. ולא כל האנשים יודעים. אם הרב לא רוצה לדבר, הרב לא ידבר, אבל חשוב שאנשים ידעו. הרב דיבר על אמת ועל שקר, ולצערנו הרב, אנחנו הרבה מערבבים בין האמת לשקר. מכל מיני סיבות, מנוחות, מאילוצים, מקשיים. הבנתי שקראו לכם מודעות רבות. קראו לנו מודעות, ולא רק קראו לנו מודעות, יש אנשים שקיבלו טלפונים, אני דיברתי עם כמה אנשים. שקיבלו הוראה לא להגיע לכאן, ושכנעתי את חלקם להגיע, חלקם הגיעו, חלקם שאמרו שיגיעו, לא הגיעו, בסופו של דבר. זאת אומרת, הם פחדים מאיומים. בוא נגיד ככה, מה יעשו להם? גם אם אלה שאמרו להם לא לבוא, לא יודעו, שאיימו עליהם או משהו, בלי שום איום, פשוט החזות, יש כאלה שהם נורא מפחדים מהזקנים ומפרקים ומכובעים, חזות של אנשים, פשוט מרתיעה אותם. בדרך לפה צלצל אליי יהודי בשם שמעון, מוכר ומפורסם, והוא ניסה לאמת את הדברים האלה, והוא צלצל למשגיח של אחת הישיבות פה, של הרב פרי, יש כזה? כן. אז הוא צלצל אליו וביקש ממנו לדעת, הוא רוצה לבוא עם עוד 9 חברים בערך, והוא שמע מאחד שיש בעיה לא לבוא לשיעור הזה. למה? הוא אמר לו, גדולי ישראל מתנגדים. אז שאל אותו, מי זה גדולי ישראל? אז הוא אמר לו, הרב ראובן אלבז. וזה פלא גדול. אדם שבעצמו מחזיר בתשובה, מונע אנשים להגיע ולשמוע חזרה בתשובה. למה שזה יהיה? אבל מי ששמע את ההרצאה שלי מאתמול, כשהייתי בפסגת זאב ודיברתי על הנושא של קנאה,
אז יכול להבין מה גרם. אז הוא שלח לי שתי הקלטות שהוא עשה איתו עם המשגיח הזה, נדמה לי שקוראים לו רביד. רביד? רביב. ואם אתם רוצים אני אשמיע, אם אתם לא רוצים אני לא אשמיע. לא, אז גמרנו, לא שומעים. מי שירצה, ישמע את זה ב-SMS. כן, שאלה הבאה. אם אפשר, הרב ברכה, לליאת בצימה. ליאת בצימה. להמשך הריון תקין. תזכה להיריון תקין. אמן. ושירלי בת ג'ואל, רפואת הנפש והגוף. שירלי בת ג'ואל. רפואת הנפש והגוף. רפואת הנפש והגוף. וזיווג הגון. וזיווג הגון. וליאת בת יפה. מליאת בת יפה. רפואה שלמה. רפואה שלמה. וזיווג הגון. וזיווג הגון. אמן. כן. תן לו פה שאלה. כן. שלום הרב, שמי אליהו. בקשר לאנשי חב"ד. כן. יש תופעה בשכונה שלנו שמשתלטים על בתי כנסת פשוט. לוקחים בחורים צעירים שרוצים לעזור בתשובה ואומרים להם על הרבי שלהם ושהוא חי והוא בדרך לפה ועוד מעט הוא יהיה משיח וכל הדברים האלה. האם זה מותר לפי ההלכה לעשות דבר כזה, לכנס לבתי כנסת ספרדים ולסלף את כל המנהגים המסורתיים שבאו ממרוקו? האם זה אפשרי ומה אומרים גדולי ישראל הספרדים על התופעה הזאת? שום אדם לא יכול להשתלט בכוח על מקום שקיים. שום אדם לא יכול לעקור מנהגים שקיימים במקום מסוים. אף אחד לא יכול להשליט את דעתו על אחרים. עושים את זה. אז אמרתי, מה כן ומה לא. עכשיו, מה שהם אומרים שהרבי מלובביץ' זיכרונו לברכה... הוא חי, הוא אומרים שהוא חי. שמעתי. זה שהם אומרים שהוא חי, זה שטות והבל וכפירה. מי שמת, מת. משה רבנו מת, מת. הם לא רוצים לשמוע את זה אפילו, מה שאתה אומר. לא צריך שלא ישמעו. אבל מי שמת, מת, מה לעשות? אתה רוצה להגיד שכשהוא היה חי, הוא היה לו פוטנציאל להיות משהו? אין בעיה, מותר לך להאמין מה שאתה רוצה. זה נכון או לא נכון? גם כשהוא מת, יש לו פוטנציאל, ככה לפי מה שהם אומרים. לא משנה. עכשיו לך יש פוטנציאל. אני יש לי פוטנציאל, מה שכתוב בתורה, לא המצאות. אתה עוד חי, מי שחי יש לו פוטנציאל. מי שעדיין, מי שכבר לא חי אז נגמר. רבי שמעון בר יוחאי, אף אחד לא אמר שהוא מלך המשיח, הוא היה גאון עצום וצדיק. גם על משה רבנו לא שהוא משיח. והארי הקדוש לא אמרו שהוא המשיח ולא כלום, ולא הזמינו אותו במנחה לעלות אותו על ספר תורה. אתה מבין? אבל מה לעשות? יש כאלה שמשתבשים. אז למה לא מפסיקים את זה באיזשהו דרך? מה אתה רוצה ממני? שאני אעבור בית כנסת, בית כנסת ואני אחסום? אני מדבר על גדולי ישראל. למה לא קמים נגד זה? הרב עובדיה יוסף בעצמו דיבר נגד הדברים האלה, ותראה את זה בוויקיפדיה. אתה יודע מה זה ויקיפדיה? יש שם כמה ציטוטים שהוא מצטט שם בנושא הזה, ספציפית מה שדיברת. וגם גדולי ישראל אחרים דיברו בזה, וגם בחב"ד לא כולם מסכימים עם המשיחיסטים. לא כולם מסכימים, מה לעשות? אבל יש תופעות כאלה וחמורות. מה שאתה שמעת כרגע, זה תופעה יותר חמורה, שעוקרים תורה ומונעים מאנשים לבוא, לא לשמוע דבר תורה. אתה יודע מה כתוב בתורה? מונע בר יקבוהו לאום, אפילו עוברין במעי אימן מקללים אותו. מי שמונע תורה, מי שמונע תורה כתוב עליו ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. זאת אומרת חובה על כל יהודי להקים דברי תורה, לא למנוע ולעקור תורה. ועוד באצטלת רבנן, זה דברים... ולסלף דברים אחרים. זה דברים חמורים ביותר, ומשתמשים בשקרים שאין להם שום ביסוס. ובאמת, אנשים שמחשיבים אדם מסוים, לא מבינים את כוונותיו.
בצורה כזאת אפשר לצפות למשיח? שהם בעצמם נחנפים בזה? שיבוא מאמריקה או אני לא יודע מאיפה? המשיח יבוא בכל מקרה. ככה שזה לא משנה אם יהיו כאלה בעד ויהיו נגד. כתוב שיהיו גם כמה שילחמו בו. כן, זה אני יודע. כן, אבל מה לעשות, ככה זה. תמיד היו גם דעות שהן לא הולכות על פי תורה. היו במשך כל הדורות, זה לא חדש. תודה רבה. תודה רבה. שאלה נוספת פה, הנה יהודי כאן רוצה לשאול. ערב טוב, כבוד הרב. דיבר פה הבחור הנחמד על אמת ועל שקר שדיבור. רציתי לדעת המשמעות בתפילת שחרית, מה זה תיתן אמת ליעקב. יעקב אבינו עליו השלום, חותמו, מהותו, הווייתו הייתה אמת. זו הייתה המידה שלו, מידת האמת, ללא כחל, ללא סרק, במסירות נפש על האמת. וככה אנחנו צריכים להיות עם ישראל, ללכת עם האמת עד הסוף. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, שיש מצווה, יש אנשים שלא מבינים. אתם אמרתם לא כדאי, לא כדאי לדבר. אני מקבל, מכבד את דבריכם, אבל אני רוצה שתדעו שלמעשה כתוב בספרים הקדושים ש אדם אם רוצה לתקן את עצמו, אם רוצה לתקן את עצמו ולא להתחייב בארבע מיטות בדין, לא להתחייב, כי יש ארבע מיטות, סליחה, לא בארבע מיטות בדין, בארבע חילוקי כפרה. אם אדם עבר עבירה שהיא מצוות עשה וחזר בתשובה, מוחלים לו מיד ואין לו מזכירים לו, לא מזכירים לו כלום מעבור. אם הוא עבר על מצווה שהיא נקראת לא תעשה, שהיא יותר חמורה מעשה, אז האדם הזה צריך לעשות תשובה ויום הכיפורים מכפר לו. אם אדם עבר עבירות שיש בהם עונש של קראת, מיתות בדין וכולי, אז האדם הזה לא מספיק שהוא יעשה תשובה ולא מספיק שיום הכיפורים יכפר, צריכים לבוא עליו ייסורים עד שיתכפר לו כל עוונותיו מהסוג הזה. אם אדם עשה עבירות שיש בהם גם חילול שם שמיים בפרסיה, אז האדם הזה לא יועיל לו לכפרה גמורה, לא התשובה, התשובה מקובלת, אבל היא עדיין לא מכפרת. יום הכיפורים אפילו יעבור 30 ימי כיפור, 40, 50, עדיין לא יכפרו. גם הייסורים במשך כל עשרות השנים האלה עדיין לא יכפרו, רק יום המיטה יכפר לו. אבל אם בן אדם הוא ירים את האמת, יגביע את האמת בכל מקום, יפרסם את הנושאים של האמת וישפיל את השקר ואת כל אלה שהולכים בדרך שקר, אז כנגד מה שהוא עשה התיקון שלו זה יהיה מעין הקלקול. הוא עשה פעם חילול השם, עכשיו הוא עושה קידוש השם. אז איך נעשה קידוש השם? קידוש השם זה לא רק להגיד מה האמת ומה נכון ומה טוב לעשות, זה גם להגיד מה לא טוב ומה שקר להרחיק ממנו. וזו המצווה, אומר רבנו יונה בשערי תשובה, המצווה הזאת לא מצליחה ארבעה חילוקי כפרה. ואדם, אם עושה כך, אז האדם הזה לא צריך לעבור את כל המסלול שאמרנו, הארוך והקשה. לכן אני עושה זאת מאז היותי בעל תשובה. מפרסם האמת ומכחיש השקר בכל מקום. תודה רבה. תהיה בריא. כן. כן, תן לו בבקשה. רציתי להגיד תודה רבה לרב. אני שומע המון שעות את הרב. כן. ואני עושה גם את השבע דפים. אני כבר כמעט גומר.
וגם 40 יום תענית. רציתי לבקש ברכה לאבי מורי נפתלי בן דינה לבריאות איתנה. מהרה אמן. אמן. באריכות ימים ושנים. באריכות ימים ושנים. אני רוצה להקריא לך את מה שאמרתי, זה בשערי תשובה, שער ראשון עוד ממזן. והנה כאשר האדם משתדל לתמוך ביד האמת ויעזור אחריה ויתעורר בדבריה והופיע אורו לעיני בני עמו ויחזק ידי אנשי האמת ונשא ראשם בכיתות השקר ישפילם יגיעם עד עפר, הנה אלה דרכי קידוש השם והוד והדר לאמונתו ועבודתו בעולם, ועוז ותפארת במקדש תורתו. על כן בהרבות פעליו לקדש את השם ולעודד האמת, להכין אותו ולסעדו, ונסלח לו מעוון החילול עם התשובה בסומו האמת לעומת אשמת החילול, מידת תשובתו נגד מידת משובתו, וזה הביאור של בחסד ואמת יכופר עוון. כן, שאלה נוספת. הגברת בפינה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. שמי פנינה, ואני רציתי לשאול אם הרבנים הגדולים והם יודעי תורה ככה מתנהגים ביניהם, אז מה, איך העם יכול ככה ללמוד תורה, אם הם לא מתאחדים ביניהם ומלמדים אותנו? תראי, אם הייתה אחדות אז אנחנו היינו נגלים. הייתה פעם אחת אחדות, פעם אחת, ובזכותה קיבלנו את התורה. ויחן העם נגד ההר, כל התורה כתוב במדבר, ויחנו ויסעו ויחנו, ויסעו במחלוקת ויחנו במחלוקת, לשון רבים. יש מקום אחד שכתוב וייחן, לשון יחיד, כאילו זה אדם אחד. זה היה במעמד הר סיני, ובזכות זה ורק בזכות זה, אם זה לא היה כך לא היינו מקבלים את התורה. כדי שתבוא הגאולה נצטרך גם כן אחדות, ובגלל שזה אפשרי וקרוב יש כל כך הרבה פלגנות ומחלוקות עתה, בגלל שאנחנו קרובים מאוד לגאולה. אז דווקא עתה יצר הרע עושה הפרד ומשול. עכשיו אם תראי בכל דפי ההיסטוריה שלנו, היה קשה לאנשים להסתדר אפילו שניים. לדוגמה, קין והבל, האחים הראשונים בעולם. קין רצח את אחיו הבל בגלל הירושה. לא הספיק לו חצי עולם. למה שהוא יקבל חצי, אם יש עוד חצי? אז הוא הרג את אחיו. אותו דבר היה שם חם ויפת, בני נוח. אז חם סרס את אבא שלו, בשביל שלא יביא עוד ילדים, שלא יתחלקו עוד בירושה. וכן הלאה. את רואה למשך כל ההיסטוריה. היו 10 רבנים גדולים, גדולים, מהמרגלים שרגלו את הארץ, ובגלל אינטרס שלהם פוליטי, שכיוון שהם ייכנסו לארץ, אז יחליפו אותם כנראה, יהיה בחירות מחדש. אז הם סיפרו על הארץ לשון הרע, שהארץ אוכלת יושביה, ומקברים הרבה מתים, וכו' וכו'. והעם רואה 10 רבנים גדולים, זה לא הרבנים של היום. זה גדולי עולם שהשם הסכים עליהם. והעם נטע אחריהם, בהיותם רוב, וכל ה-60 ריבו, 600 אלף יהודים, שלא מחו בהם על השקר שהוציאו דיבת הארץ, מתו כולם במדבר.
נו, אז אנחנו רוצים למחות שככה הרבנים מתנהגים, אז מה נעשה? למחות? כן, למחות. זה נוגד את התורה, את הקדוש ברוך. אז נכון, אז בואי אני אראה לך. אני אגיד לך יותר מזה. הם מעריכים את הגלות. נו, כי השקר חוגג. אנחנו שואלים, אז מה עלינו בתור העם, שאנחנו רואים את זה? למחות, כי במקום שיש חילול השם, אני אגיד, במקום שיש חילול השם, אין חולקין כבוד לרב כתוב. אם הרב בעצמו מחלל השם, לא חולקים לו כבוד. אין לרב שלטון על הבורא או על התורה. הוא כפוף לתורה. אם הוא לא מקיים את התורה, אז הוא צריך לקבל מחייה מהאנשים, מחאה. ושיאמרו לו בפנים, אנחנו מוחים בך על הדברים האלה שאתה אומר או עושה. וזה הכל, להשאיר אותו בבושת פנים וללכת. זה הכל. לא הולכים מכות אצל היהודים. לא ללכת מכות, אבל אם יש היום כל כך הרבה מחלוקות, כמו נגיד הרב דרי והרב, איך קוראים לרב השני הזה? והרב אלי ישי, ואתה עכשיו אומר הרב של האור החיים, אז זה כאילו יותר מדי, זה יותר מדי הרבה. מה זה הרבה? זה כלום, אמרת שלושה. זה שלושה שאני יודעת להגיד, אבל ושניים מהם בכלל לא רבנים. אבל לא משנה. אבל הם באים בציבור, אנשים שומעים עליהם, הם עושים מחלוקת. זה הבעיה, שיש בלבול גדול ונורא. נו, אז איך העם ידע? איך העם ידע? העם לא ידע, אם הוא לא ירצה לדעת, הוא לא ידע. אם העם יקשיב למי ש30 שנה, 35 שנה אומר רק אמת, ולא תפסו אותו בשקר אחד או בפליטת פה, אז יש לו כיוון. אבל אם שומעים אנשים שמשנים בדיבורם, מרגע לרגע משנים בדיבורם תוך כדי שיחה, הרי זה לא יאומן. זה שקרנים שאין כדוגמתם. אבל בשביל שאת תביני ואת שואלת את זה בכאב, אז בואי תשמעי את זה בכל אופן בשבילך. תשמעי מה היה היום בשיחה ותראי מה אני מתכוון כשאני אומר לך את הדברים ברור. אם אפשר להשמיע בבקשה שמה את הקלטת הראשונה. של שמעון. ערב טוב. כן. זה הרב רביב? כן. מדבר שמעון. היום ראיתי מודעה של הרב אמנון יצחק בחיפה, יש היום הרצאה, ובדיוק היה איזה בחור שם שאמר לי לא ללכת, ואני מתארגן פה עם 8-9 יהודים ללכת. עכשיו הוא אמר לי שהרב שי פרי לא מתיר. רציתי לשמוע אם הרב שי פרי באמת לא מתיר, או שזה סתם שקרים בשמו, ואני לא יודע כבר. שמעון לוי. אתה מכיר אותך? אני... פשוט... אני היום הייתי בחיפה. אני מקריית אתא. כן, תראה, העניין הוא שיש דורה של גדולה של הפרי, דורה של גדולי ישראל. גדולי ישראל לא מכירים לשמוע אותו היום. והרב פרי כמובן, זה כפוף לגדולי ישראל, ובגלל זה גם הרב פרי, כי יש בעיה עם ההתבטאות של גדולי ישראל לאחרונה. רגע, אפשר לדבר עם הרב פרי לשמוע דעתו? אני מתאים לך, אני המשגיח של הישיבה, אני דעתו של הרב פרי. מה שאתה אומר זה כאילו הרב פרי אומר? כן, כן, ודאי, ואני מתאים לך, זה גדולי ישראל, הרב פרי דיבר איתי על זה שמי שאנחנו יכולים להגיד לו, ולא שלא להגיע. הרב פרי אמר לך להגיד ליהודים שלא יבואו להרצאה של הרב אמנון יצחק? לא שהוא אמר להגיד ליהודים מפורש, זה דעת גדולי ישראל, ובגלל שזה דעת גדולי ישראל, אז אני לכן כאילו גם אנחנו צופים לגדולי ישראל, ואנחנו אין לנו שום שייכות לזה. מי הוציא פסק כזה? אני
כי אני פשוט רוצה להבין שאני לא אתאה חלילה, כי אני היום הולך בטל 9 יהודים מהרצאה בגלל זה. כי אם זה לא דברי תורה חס ושלום... יש אז... הרצאה של הרב שייטרי בישיבה. אם אתה רוצה, בשעה 9, הרצאה חשובה מאוד. כן, אבל, אבל אני אגיד לך, הם חילונים, הם לא מתחברים. הם אוהבים את הרב אמנון, הם אוהבים את הרב אמנון, אם אתה תשמע, אתה תשמע את השיעור של הרב פרי, אתה תראה כמה הם התחברו. תקשיב, הוא נתן גם שיעור לחילונים. תקשיב, אני נתתי להם פעם לשמוע את הרב פרי, בגלל שהם לא התחברו, הם אוהבים את הרב אמנון יצחק, והם יש להם הרהורי תשובה והכל. ובהרצאות הרבה יהודים חוזרים בתשובה. ואמרתי היום אני אלך, אני אקח אותם בסייעתא דשמיא, יש לי אוטו גדול. ואמרתי אני אלך, חזק אותם, יחזרו בתשובה בעזרת השם, ישימו ציצית והכל. אבל מצד שני היום יהודי בא אליי, אומר לי, אני לא יודע אם הוא אברך בישיבה שם, או רק מכיר, או זה, הוא אומר לי, תקשיב, הרב שי פרי אומר שאסור ללכת, וחס ושלום וכו' וזה, ותראה פה בכל חיפה קראו מלא מודעות והכל. אמרתי מה? אני לא צריך להגזים ככה, אבל זה לא, זה הוראה של גדולי ישראל, כל גדולי ישראל אמרו, ומבאז, הוא פשוט מתבטא בצורה לא טובה על גדולי ישראל. מי, מי, מי זה? סליחה, לא שמעתי, מי הגדול ישראל? אמנון יצחק מתבטא על גדולי ישראל בצורה לא טובה. מי אמרת שאמר את זה? מה אמרת, הרב ראובן? מי? הרב ראובן, הרב שאומר את שרף פרי. הוא מתבטא בצורה... זה כל גדולי ישראל יודעים, היום ידוע שהיה מניצחק, הוא לא... הוא אסור לשמוע את שם לתורה. זה ההוראה הגדולה בגדול. אז בקיצור, אז אתה אומר לי לא לקחת את היהודים האלה היום לשיעור. אני לא אומר שום דבר, אני אומר ש... ככה היה יוצא מכל מה שאתה אומר שגדולי ישראל אומרים, אז אתה אומר לא לקחת. סוף פסוק, סוף פסוק. אני מעוניין לשמוע, אני מעוניין לשמוע מהרב פרי בעצמו, אני הכי, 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 הכי אהיה שמח וסמוך על הדברים שאני אשמע את זה ממנו. אתה מבין? כי אני אומר לך היום אני כבר לא יודע למי להאמין, היום אומרים לי תלך, לא תלך, יהודים כבר מבולבלים. אני חוזר אליך עוד רגע, נתראות. כל טוב, כל טוב. כן, זה שיחה ראשונה, הוא חזר אליו. שיחה שנייה. אלא פשוט נבצר ממני לענות, עכשיו אני נכנסתי לרכב, עכשיו אני יכול לדבר. אני... לא, סליחה, אני פשוט גאי, לא יכול לדבר עוד רגע, בגלל זה התקשרתי בעצמי. כן. כל אחד יעשה מה שהוא חושב, זה לא... תעשו מה שאתם חושבים, אני אמרתי רק את ה... מה הוא גדול ישראל אומר? לא יודע, כל אחד יעשה, זה לא חושב... אני אגיד לך, קצת עשית לי חלישות הדעת, אני אגיד לך למה. בוא תקשיב לי רק רגע. כי אני עוד לא רציתי, אני עוד לא רוצה להגיד את זה להם, אני רוצה שתשמע מה אני אומר לך, למה חלישות הדעת. כי שמעתי את הרב ליבוביץ' ואת הרב לבקוביץ' שאמרו על הרב אמנון יצחק שהוא גדול ישראל, והרב אלישיב חתם עליו שהוא גדול ישראל, והרב קניבסקי והרב שטיינמן שיעריכו ימים אמן, חתמו על הרב שהוא גדול ישראל. ועכשיו אתה אומר לי שיצאו גדולי ישראל ואמרו שהרב אמנון חלילה חס ושלום מה שאמרת. מתי חתמו עליו שהוא גדול ישראל? לפני כמה שנים. איזה בלגן? איזה בלגן? היה בלגן, היה בלגן, לא משנה, רבנו, לא תיכנס לזה, אנחנו לא מתעסקים לא בפוליטיקות ולא בשטויות, כל אחד יעשה מה שהוא חושב. לא הבנתי, אבל רגע, שנייה, תקשיב. אם אתה אומר לא מתעסקים בפוליטיקות, מצד שני אתה אומר זה בלגן ואסור לשמוע. אז בוא תסביר לי איזה בלגן שאני אבין, כי אם אתה אומר שאתה לא מתעסק. אנחנו לא שומעים אותו, וכל עולם התורה לא שומע אותו, בוא נגיד ככה. למה כל? אני יכול להגיד לך, כאילו עולם התורה שהוא עולם התורה. מה זה עולם התורה? מה זה עולם התורה שאני פשוט רוצה להבין, כי אני לא מצליח להבין. וגם נחליש דעתי כרגע, ואני לא מצליח להבין, כי פה בעצם אתה אומר בעצם שחס שלום הגדולי ישראל טעו ברב אמנון יצחק שליטה? אני לא יודע אם טעו, אני לא יודע אם כלום, אני יודע שיש בעיה, ואני מקווה ש... הרב עובדיה יוסף זצ"ל הסכים לשמוע את הרב אמנון? תיגש אליי, דבר איתי, זה, אני לא יודע בדיוק, אני יודע שאנחנו, מה שאנחנו, זה בעצם כל, אני לא רוצה להגיד אותו מדי זה, זה מציע אותי, שיש בעולם, שלא... רגע, שנייה, יש לי עוד שאלה, אמרת הרב שי פרי,
לא מסכים לשמוע כדעת גדולי ישראל, נכון? אז אני רוצה להבין. אני אמרתי הרב פרי גדולי ישראל, ואנחנו... יפה, משמע לא מסכים לשמוע. הרב פרי עצמו לא מכבה דעתו בנושא. הוא בגדול כאילו כפוף לגדולי ישראל, וכמה שזה דעת גדולי ישראל, אז אנחנו הולכים את הדעה הזאת, ואני כבר הסיפור. הבנתי. רגע, אבל שנייה, אני רוצה להבין עוד דבר, כי אני שמעתי הרצאות של הרב אמנון יצחק, והבנתי בתוך ההרצאות שאם עושים דין בלי לשמוע את שני בעלי הדין, אז אי אפשר להוציא פסק. ועכשיו מצד שני אתה אומר לי שהכפופים לגדולי ישראל, ובעצם אתה אומר פה לא ללכת לשמוע, כי מהשיחה הקודמת זה מה שיצא מתוך הדברים. הבנת? ואני... אני לא מבין, רגע, אבל כל זמן שאנחנו עוד לא ביררנו עם הרב אמנון יצחק, אתה קורא לו בשמו, ואני הבנתי שאסור לקרוא לרבנים בשמם, ואתה קורא לו בשמו כמה פעמים. אני לא אומר שום דבר, אני מתחת שמה שאתה כותבים, כל אחד יעשה, אם אתה רוצה בעצמך להיפגש עם גדולי ישראל, להתייעץ איתם, לראות. עם איזה גדולי ישראל אני יכול להיפגש? יש לך איך לסדר לי להיפגש? אבל אם זה לא מעניין, אני לא מבין, אם זה לא מעניין, רגע. הבנתי, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אבל אני רוצה להבין, אתה רוצה לעזור לי גם לעבוד את הקדוש ברוך הוא, שאתה רוצה לזרוק אותי לים. תקשיב מה אני שואל. אתה אומר מצד... בוא תיפגש איתנו. לא, אבל זה חשוב לי היום, כי אם אני לוקח, רגע, אם אני אקח אותם להרצאה או לא, זה חשוב לי לדעת. תקשיב לי מה אני שואל, כי אני חייב להבין. ענית לי מקודם, ועכשיו, תקשיב, ענית לי מקודם משהו אחד, ועכשיו אתה עונה לי משהו אחר. אני לא אומר לך משהו אחר, אני אומר, אנחנו מסתייגים, זה מה שאני אומר לך. אבל אתה אומר שאתה מסתייג, תראה, אתה אומר שאתה מסתייג בשם גדולי ישראל, מצד שני, בשם גדולי ישראל, אתה לא נכנס לדברים. אם אתה לא ביררת אותם ולא נכנסת, אז איך אתה אומר לי שאתה מסתייג? לא הבנתי. אז יכול להיות שזה בעיה אצלי. בסדר, ועוד דבר אחד שאני גם לא מצליח להבין, אם אתה אומר שאתה קורא לו בשמו, זה לקרוא לרב אמנון יצחק בשמו, זה גם בעיה. אם לא ביררת איתו, איך אתה קורא לו בשמו ואתה מזלזל בו? כי זה זלזול, ככה יוצא מתוך הדברים. לא, אני לא חושב, אני לא זלזל באף אחד, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. חלילה, עכשיו אם מישהו היה קורא לרב עובדיה בשמו, היית מקבל את זה? בעזרת השם, אתה צודק, זה לא בסדר, אבל ברגע שאני... אם זה לא בסדר, אז איך אתה קורא לו כמה פעמים בשמו? מה זה לתת הדין? מה, אני יהודי פחות כביכול? לא, אתה שמשמע אותך. לא, אני אומר, אני לא חייב לתת דין על מה שאני, נכון? אבל אני רוצה להבין, אם אני עכשיו... אתה לא חייב לקבל את הדעות שלי. אם עכשיו היית שומע מישהו מדבר על הרב עובדיה ואומר עליו, קורא לרב עובדיה בשמו ואומר שהרב עובדיה כך וכך וכך וכו', איך היית מקבל? הייתי מוחה בו. היית מוחה בו? הבנתי. אתה אומר שאתה הדעת של הרב פרי, משמע זה גם הדעתו. לא, אני לא אמרתי לך, אני אומר זה דעותיי. אם תשמע, תקשיב למה שאתה אומר, והיית חוזר מקודם לשיחה שלנו לפני כן, היית שומע שאמרת לי במפורש שאני דעתו של הרב פרי. ובגלל זה אמרתי לך, אני רוצה לברר איתך את כל הדברים, כי אני עכשיו הולך לקחת יהודים. ואני לא רוצה לא להכשיל את הרבים ולא להיכנס למקומות שאני לא רוצה להיכנס. מצד שני, אתה אומר לי, אני מסתייג. אתה נשמע לי שאתה מאוד אוהב אותו. למה לא? אני לא יודע, אם אתה מתחזק, וזה עבודת השם. עכשיו החלשת אותי, אבל אתה... כן, אבל החלשת אותי. אז בוא תחזק אותי עכשיו, שאני יודע מה לעשות, שתגיד לי עכשיו, תשמע, אמרת לי לבוא להרצאה של הרב שי פרי. אם אתה רוצה, אתה יכול להגיש אליי מחר, ואני אדבר איתך. לא נכון. עכשיו, אז אתה אומר, בקיצור, מסתייגים, וגדולי ישראל אומרים לא לשמוע את הרב אמנון יצחק. עד שלא יתברר אחרת, כל מה שאמרת לי עד עכשיו, בעצם לא ביררת עם הרב אמנון יצחק. ואני יהודי שעכשיו אתה בעצם מוריד יהודים להשפטות, מהסיבה הזאת שאתה לא ביררת דברים, ואני עכשיו שומע פה דברים. אני שמעתי מה זה לסדר, אני לא מעוניין לברר גם, אני שמעתי
איך אבל אפשר לא לברר? הבן אדם הכי פשוט חייב לברר, אין יהודי פשוט. כל יהודי זה יעלום אצל הקדוש ברוך הוא, אתה בעצם אומר, אין מה לברר בכלל, אז יש שמוע בין אחרים ושפטתם צדק. שמעתי, רגע, רב יעקב יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, שמעתי בהרצאה של הרב אמנון יצחק שליטה, שהוא אמר במפורש מי הם גדולי ישראל אם יחתמו וכולי, ואמרתי ליהודים האלו, הרב אמנון יצחק מעיד עליו, גדולי ישראל, הנה, כמו שאמרתי לך מקודם, שאני שמעתי, לא השמיעו לי, שמעתי במפורש, שהרב יהודה שפירה, זכר צדיק וקדוש לברכה, 22 שנה היה משמש הרב אמנון יצחק את הרב יהודה שפירה ברמה חבריו ושסה גידיו. ואז הוא אמר שהרב אמנון יצחק חגר מותניים והלך להחזיר את עם ישראל בתשובה כמו שמואל הנביא, ששמואל הנביא זה המדרגה יותר גבוהה ממשה רבנו אפילו, שהוא הלך וזיקת הרבים. אמרתי לך מקודם, שמעון לוי מקריית אתא, אני מוכן עכשיו לבוא גם להיפגש איתך, אבל יש עוד מעט הרצאה ואני מרגיש שאני כנראה אלך לשם בינתיים, כי עד שלא יתברר אחרת, אני באמת צריך למחות בך על זה שדיברת על אחד מגדולי ישראל שחתמו עליו גדולי ישראל, ואני מוחה בך על שדיברת עליו לשון הרע, וודאי שאני לא מקבל ממך, ועד שלא יתברר אחרת, אני גם רוצה לשמוע את הרב שי פרי, ואם הרב שי פרי יגיד גם כן, אני אמחה גם ברב שי פרי, כי אי אפשר להגיד ככה על אחד מגדולי ישראל. אתה מבין? ואני מקווה שתבוא לבקש מחילה, כי בינתיים נראה שהדברים... מקווה שהדברים ככה יתבררו לנכון ותבוא לבקש מחילה. תודה רבה, תודה. כן, אז אחרי שומעים את זה רואים כמה פעמים הוא מחליף את דברו. הרב כנראה הבין שיכול להיות שמקליטים אותם ואז הם שינו גרסה, כאילו זה לא הוא אומר כבר, זה רק הוא מדעתו וכו' וכו', וככה זה עובד. אם אתם סוברים שבאמת אסור, תביאו פסק הלכה כתוב, מנומק, שבו יהיה כתוב למה מבטלים תורה. אם לא, אתם עוקרי תורה. כל זמן שאתם ממציאים ובודים דברים מאינטרסים שלכם, זה נקרא עקירת התורה. לכן צריך להיזהר, לא להתלהב, לא משמות, לא מלבוש, לא מדרשות, אלא מהאמת. אם זה דבר שנוגד את התורה מה שעושים, כדי לבטל תורה של השני, זה צריך להיות אחריות כבדת כתף, ולא גדולי התורה זה הרב ראובן אלבז, זה לא מגדולי התורה, אבל נגיד שהוא היה מגדולי, אז זה לא כל גדולי, ואתה לא יכול להגיד בשם כל גדולי, שבעצם כל גדולי התורה האמיתיים, לא הפוליטיקאים, אז הם לא מסכימים עם הדבר הזה, והפוך. ואתמול שמענו בהרצאה, מי שירצה ישמע באתר שופר טיווי או ביוטיוב, יוכל לשמוע בדיוק מה העיד הרב ליבוביץ', משמם של הרב אלישיב, הרב שטיינמן, הרב יהודה שפירא זכר צדיק לברכה ואחרים, מה כתבו ומה פסקו. אז זה המצאות של אינטרסים וכולי. זה לצערנו, והציבור צריך להיזהר מלהאמין בלי שיהיה בדיקה. ועוד, גם אם יצא פסק אפילו, והפסק הזה יגיד א' ב', חייבים לשמוע את הצד השני. אי אפשר לדון צד בתורה בלי לשמוע צד שני. הנה לדוגמה, עכשיו עשו בית דין, ואמרו שמי שיוציא קלטת שהיא תפגע ברב עובדיה יוסף מתוך ביתו, אז הוא יהיה מוחרם במנודה. כל הזמן אמרו שספרדים לא מחרימים, ועכשיו רואים שמחרימים. איך זה יכול להיות? ויש קלטת מפורסמת מ-1988 שהחרימו את מפלגת ש"ס, ואז הרב עובדיה קיבץ כמה רבנים ואמר במפורש בבחירות שכל הדברים האלה הם דברי הבל ולא יכולים להתקיים הדברים, והוא עשה גם אתרת נדרים. אז אם כן, רואים שדברים צריכים לשמוע משני הכיוונים לתמיד, ואז הדברים מתבררים. טוב, אני מודה לציבור, מצטער שככה הדברים מגיעים,
ערב טוב.